הגענו לחנות חיות, הדבר הראשון שאת נוגעת את מקבלת. אוקיי, דיסני מוכנה? לכי לך. אוקיי, איך עושים את זה? איזה מין אתגר סידרתי לעצמי. אתגר בלתי אפשרי. מה עושים? פתרון אור, תחשבי, תחשבי. אוקיי, צריך להוציא את הכלבה. כן, קשה. טוב, לכבוד המתיחה הבאה, הדפסתי. תכירו את שמוליק, החתול. וואי, זה נראה אמיתי. אוקיי, תתכוננו לזה. אומרים שבאלה של סנסורט יש כל מיני חרקים, בוא נראה אם יש לי יש. אימאלה, אם יש בזה איזה חרק או חיה מתה, אתם תראו את זה איתי. איך נגיד. יוני בן. אוקיי חברים, יש פה משהו. מה היא בחרה? לא, היא בחרה ולא, אני בן. יבוא, היא בחרה את זה ראשון. דיסני, למה? אוי, בטח לפי הכותרת אתם כבר. יודעים מה זה, לגלח את הראש שלי או להתקשר לאקס שלי. שתשמעו לו, התקשרתי אליו מאז שנפרדנו, היחסים שלנו מזעזעים, אני ממש לא רוצה להתקשר אליו. לגלח את הראש או להתקשר לאקס? אני מפחדת. אימאלה, מה דיסני תבחר? תראו איך היא מסתכלת, אימאלה. מה היא תבחר? מה קורה? אני אור ותודה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי. אז בסרטון של היום, הכלבה שלי הולכת לשלוט עליי למשך 24 שעות. ומה זה אומר אתם בטח שואלים? ככה, במהלך כל היום יש לנו כל מיני בחירות לבצע. למשל, האם אני אלבש פיג'אמה כל היום, או אלבש תחפושת, או בגד נורמלי. האם אני אצא עם חברים, או שאולי אשאר בבית ויתקע? כל הבחירות האלה דיסני בוחרת. ואתם בטח שואלים את עצמכם איך? אז ככה, אני כל פעם כותבת את הבחירות בפתקים ושמה ליד כל פתק חטיף. החטיף הראשון שהיא אוכלת זו הבחירה שאני צריכה לעשות. בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל בסרטון. אז זאתי דיסני המתוקה שעומדת לשלוט עליי למשך 24 שעות. אני בפיג'אמה, זה כי דיסני גם תבחר מה אני אלבש היום. יש לי פה שני חטיפים, ללבוש תחפושת, ללבוש בגד נורמלי. ללבוש בגד נורמלי, או ללבוש תחפושת. אני מתפללת שתבחר את הללבוש בגד נורמלי, כי באמת לא בא לי ללכת מחופשת, ולא בפורים. גם המון זמן לא עשיתי יוטיוב, החוסן הנפשי שהיה לי בעבר, אני צריכה להחזיר. נתפלל, מה יש לי להגיד חוץ מזה? קחי. מה היא בוחרת? מה הלכה קודם? ללבוש בגד נורמלי! את בחרת טוב! כל הכבוד! זה חברים, אני לובשת בגד נורמלי. אתם יודעים מה? רק בשביל לצחוק אם אני חייבת לבדוק משהו. יש לי פה פאה, ואני רוצה לשים את הפאה הזאת ולבדוק איך היא תגיב, אם היא מזהה אותי או לא. אני אקח את הפאה שלי, ואני אכנס שנייה לשירותים. אני זוכרת שפעם שמעתי שכלבים לא מזהים את הבעלים שלהם עם פאות. אז אני אבדוק את זה. אוקיי, בוא נבדוק. מה אתם אומרים? איך היא תגיב? ואני הייתי ניבלת. מה התגובה הזו עומדת? מה זה השקט הזה? Disney. Disney. Нет, провож. Окей, леги каути. И мы заше звони. Бона их тагив, что не урит опя. Тири. Лой зизна. אוקיי, טוב, אני הולכת ללבוש בגד נורמלי, כי את כלבה טובה ואוהבת אותי. יש! מה נלבש, מה נלבש. אוקיי, אז לבשתי סתם טי-שירט ומכנס ספורט כזה קצר. אגב, מי שראה מקיף מילאנו, זו הייתה החולצה של אחת הדמויות, בוא נראה אם אתם מבינים של מי, תכתבו בתגובות ואני אסמן לייק למי שצדק. זהו, אז אני לובשת בגד נורמלי, בואי נעבור למשימה הבאה. הדבר הבא זה או שאני אשתה מיץ פטל כבר חלרתי, או שאני צריך לצאת איתה לריצה. אני מקווה את מיץ פטל. כל בידי הכלבה. קיבלת פתקים חדשים. באמת, מה שקורה. לא. לא. היא בחרה לצאת לריצה. דיסני. אתם יודעים מה זה אומר. טום, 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 טום. תראו איך היא שמחה, יודעת שזה אומר טיול. איפה את דיסני?
בין כל הכביסה. חמודת, יואו, אני אוהבת אותך. יאללה. רצית ריצה בחום הזה? חבר'ה, עכשיו 12 בצהריים, רק שתבינו. זה בהחלט לא הייתה הבחירה שאני הייתי בוחרת לעצמי, אבל מאחר שזה לא היום שלי, או יותר נכון, היום שלא אני בוחרת, אז למה לא יכלתי לכתוב ללכת לטיול, כמו כל בן אדם עם הכלב שלו? למה ריצה? דיסני, את מוכנה? בואי! אנחנו יצאנו לריצה. איזה מטומטם, אני בטח נראית מהצד. טוב, רצנו והגענו כבר לגינת המשחקים. וואי! אם אתם חדשים בערוץ, זה הזמן להירשם ולתת לייק. כמה אנרגיות יש לך. תדעו לכם שאני אימצתי אותה, ואני ממש בעד לאמץ חיות. טוב, אנחנו עכשיו נרוץ דרך היער. לא בא לי לרוץ, איזה אתגר. איזה חום. ריצה קלה. לא לבית של אנשים, בואי. דיסני, לא לשם. אוי, לא. כלבה טובה. אוקיי, היא רצה. זה אומר שגם אני צריכה לרוץ. אוי, לא. לא, היא עושה קקי על הרצועה. דיסני, הרצועה. אני רק אספר לכם שלכלבה שלי יש קטע לחרבן במקומות הכי לא מתאימים. כאילו, אנחנו נוכל טיול שלם בטבע, היא יכולה בכל מקום, אבל לא. היא תחרבן בבית של הבני אדם, בדיוק בשנייה שהם יצאו, ויש רכב מאחורינו שרואה או על הרצועה או בבית, כאילו בגינה. למה? תכתבו לי גם בכלבים שלכם כאלה, שזה רק שלי שממש אוהבת את האקשן והמבוכה שגורמת לבעליה סביב פעולת החרבון שלה. אוקיי, כאן הגענו עכשיו לעוד פארק. וואי, יש שם קרוסלה. אוקיי, לא כיף יותר. ים, יש פה חרובים. איזה כיף, איך אני אוהבת חרובים. חרובים. בוא נראה אם הם טובים. לא, הוא לא נראה לי טוב. לא נראה לי שזה טוב. לא. טוב, הם לא טובים. יש לנו עוד יום שלם לאוויר. קדימה. אני מקווה שהדבר הבא זה יהיה להתקלח. מישהי פה מבסוטית, זה בהחלט לא אני. נמשיך במשחק? אוקיי, הבא, שימו לב לזה. לעשות קעקוע של ילדים, משהו מביך, או לעשות קעקוע לשיער, עוד יותר מביך. מה מהם היא תבחר? טם טם טם, מה היא תבחר? מה היא תבחר? מה זה? לעשות קעקוע לשיער. טוב חברים, אז עכשיו אתם תגלו מה זה אומר לעשות קעקוע לשיער. טוב חברים, אז כמו שדיסני בחרה, אני הולכת לעשות קעקועים לשיער, ואתם בטח שואלים את עצמכם, אור, מה זה קעקועים לשיער? אז הרשו לי להציג בפניכם את הדבר הזה, שכשהייתי ילדה ממש אהבתי, והיום בבגרותי לא. כתוב פה קעקועים לשיער בצבעים מטאליים. נפתח את זה. זה אמור להיות יפה, אבל ממיטב זיכרוני זה אף פעם לא היה יוצא לי ככה. בואו ננסה. בתור התחלה אנחנו נבחר קעקוע, נראה לי שהפרפר יכול להיות יפה וגם מלא וגם הפרח. וואי, אני לא מאמינה שאמר פה דבר כזה חיובי על קעקוע, אבל פרפר הוא מגניב. אני אקח את הפרפר. להוציא את הפלסטיק, אני אשים את זה פה. ואז צריך להרטיב את זה. אוקיי, עזבו את זה שהפוני שלי, אני רק מעריכה אותו, אבל כל שלב ההתארכות, שלב מזעזע. בנות, אל תעשו פוני, אל תעשו את הטעות הזאת. מה כתוב בראש? הרטיבו עם מים עד שהנייר יהיה שקוף. טוב, אז חברים, יש לי קעקוע על השיער ואני אמורה להסתובב עם הדבר המכוער הזה עכשיו. אשכרה זה עבד. רק שאני נראית ממש מטומטמת, יו. בואו נראה לדיסני מה היא עוללה. דיסני, תראי מה עוללת. תראי. לא מחיקים את השיער. להתקלח. כן, כן, דיסני תבחרי בזה. להתקלח. מה? להתקלח. או לנקות קקי. בוז, דיסני לא לפעור בזה. תחזיקו לי אצבעות ובואו נתחיל במה שהיא בוחרת. נראה לי שהיא לא רוצה שום דבר מהאופציות, מה זה? ומה את בוחרת דיסני? להתקלח? כן! או שאני אנקה את הקקי שלך? לא... היא לא בוחרת. היא פשוט לא בוחרת. לא הבנתי את הקונספט. יש לך פה שתי בחירות. תבחרי את זה או זה. מה את בוחרת?
הרבה לאחר מכן. הרבה הרבה לאחר מכן. מה? אחרי הרבה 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 זמן. אני אשים לה משהו אחר, יש לי פה עוד סוג של חתולים. זה היא רוצה. לנקות קאקי? היא בחרה לנקות קאקי. שנייה מההתחלה, זה לא עובד. מה היא תבחר? שוב פעם היא בחרה לנקות קאקי. תן לך אפשרות לצאת למקלחת, אפילו נצא לך פעם שנייה. יאללה, ננקות קאקי. יש לי פה שקית שתפתיר את היד שלי ועוד שקית לשים בתוכו את הקאקי. אתם תבואו איתי. כל זה. כי לא היה לי כיף, אז הבאתי לעצמי פיצוי לקנות גלידה או לקנות לדיסני צעצוע חדש שהיא תבחר. ניקח אותה לחנות חיות ומה שהיא תבחר אני אקנה לה. שתי אפשרויות כאן דיסני. מה בחרת? לקנות גלידה! אבל אני באמת לא רוצה להסתובב עם הפרח הזה על הראש שלי. אני אשאל אותה אם אני יכולה להוריד אותו. אני עכשיו שואלת אותה, האם אני יכולה להוריד את הפרפר המכוער מהראש שלי? ואז יש לנו פה או כן או לא. שתבחר בכן, אמן. כי לא בא לי להסתובב ככה. האם אני יכולה להוריד את זה מהראש שלי? מה היא בחרה? לא, היא בחרה ולא, אני בן. תראו, היא בחרה את זה ראשון. דיסני, למה? אז עכשיו אני צריכה ללכת ככה אחורה. אחרי אלפי דמעות. טוב, אז אנחנו בדרך לקנות לי גלידה. טוב, הגענו ליעד. אני מזכירה לכם שאני עם פרפר מכוער על הראש. איזה פלפות. לאחר כמה דקות? טוב, קניתי גלידה. באמת שזה היה ממש מביך לי, גם היה פה בנים וכל מיני כלב, בנים וכל מיני כלב, וכל מיני כלב, וכל מיני כלב, וכל מיני כלב. הם פשוט הסתכלו עליי, אבל לא אמרו כלום. נראה לי אני אוכל את הגלידה, ונמשיך במשימות. כעבור 10 שניות. זה התוצאה של לאכול גלידה באוטו. אני קחתי עם המון שוקולד. הדבר הבא, לעשות עלייך מתיחה מצחיקה. בוא נראה אם היא רוצה שנמתח אותך. כן! את עומדת לי מתח. טוב, לכבוד המתיחה הבאה, התפסתי תמונה של חתול. אגב, את המתיחה הזאת עשיתי גם עם תמונה של כלב. פלשבק. אז הפעם החלטתי למתוח את הכלבה שלי. ובוא נראה איך היא מגיבה. היום אנחנו נעשה את זה עם חתול. נתחיל במלאכה. וואי, איזה שיר תקוע לי בראש של סדרה שאני ממש פחדתי מן הכלדה ועד היום. בית של גלוריה. יש בית מתוק באזור... איך הם שרים שיש בית מתוק? הוא ממש לא היה מתוק. באזור די רחוק השכנים טה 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 אוכלים טעמים תכירו את שמוליק החתול. תעשו את זה גם על החיות שלכם ותבדקו אם הם מגיבים מצחיק, תצלמו אותם, תשלחו לי. וואי, אפילו אם תעשו את זה ותשלחו לי סרטונים באינסטגרם או במייל שמופיע פה, אז אני אעלה את זה בסרטון הבא. השקיעו, קבלו פרסום. יאללה, קיבלתם את זה. וואי, זה נראה אמיתי. תתכוננו לזה.
וידאו, זה הדבר הכי מצחיק שעשיתי בחיי. תראו איך היא מסתכלת, היא מפחדת לחזור הביתה בגלל זה. היא בועה בו. היא לא תחזור הביתה. לחזור הביתה. יו, אשכרה, אני פוחדת לחזור הביתה. כמה זמן זה עם השחד שהיא תעיז לחזור? נצח אחד אחר כך. יו, זה כל כך מצחיק. חברים, שתבין את הסיטואציה, הכלבה שלי מתה מפחד להיכנס הביתה בגלל החתול, והיא בטוחה שהוא אמיתי, היא נובחת עליו ובועה בו מבחוץ. היא פשוט בועה בחתול, כי היא פוחדת להיכנס. נפל שוב מתאירה לו. חד משמעית, זו הייתה המתיחה הכי מצחיקה שעשיתי עליה. אז הדבר הבא שדיסני עומדת לבחור לנו להיום.